יש לו רגשות. עצר את המחשפה בשבע עץ, ואף מתגלגל על הרגל,
בזמן שהיא מתבטאת מכאבים, היא מפילה את המטה הישר לערימה כאלה. העץ הופך ליד ותופס את המטה. הוא מסיר מעל הילד את הכישוף, המחשפה הופכת את הסיר, גורמת שריפה ונמלטת. כל הבית עולה בלהבות. הילד נמלט בדיוק בזמן, אבל הוא מצליח לתפוס רק מקל אחד, והוא נושא את המקל איתו במשך כל ימי חייו. כי הוא יודע שבתוך העץ הזה כלול חבר הכי טוב שלו. אני מתה על זה. ג'ורג', אני מדברת בשם כל הצוות כשאני אומרת שיהיה לנו כבוד להפיק את הסרט. תודה. נהדר. עכשיו, בוא נדבר על הסוף. אה? הוא צריך להיראות קטן בהתחלה, אבל אז אני רוצה לראות את הפנים שלו מקרוב. אוקיי, כולם למקומות! אקשן! וואו, איך הייתי רוצה שיהיה לי חבר? היה! דווקא יש נינג'ה, רואה? כתוב נכנס נינג'ה. אני הוספתי את זה. חשבתי שיתאים להוסיף קצת אקשן. אני חושבת שזה ממש עובד טוב. זה מפתיע כל כך. זה נראה נהדר. נעשה את זה שוב כדי שיהיה לנו את זה פעמיים. טוב, אוקיי. כל עוד זה לא ייקח יותר מדי זמן. פה תפגוש בפעם הראשונה את המחשפה. אתה צריך לפחד, אבל גם להיות קצת סקרן, אוקיי? אקשן! אף פעם לא ראיתי את הבית הזה. מעניין מי גר פה. אני גר פה, סטארקל, המחשפה החמודה. קאט, קאט! איפה הגלימה השחורה שנתתי לך? היא הפריחה מנפתלים. אבל אני צריך שתראי כמו מחשפה, לא כמו נסיכה. והשם שלה הוא גריזלדה. גריזלדה? אני לא יכולה להגיד את זה, קשה לי מדי. אבל הרגע אמרת. ג'ורג'י, ג'ורג', תן לי לטפל בזה. קילי, את פשוט נהדרת, ואת יכולה ללבוש מה שאת רוצה. זה נקרא לטפל בזה? איך טיפלת בזה בדיוק? שחקן שמח ייתן לך ביצוע טוב יותר. זה הרבה יותר חשוב ממה שהיא לובשת, לא? נגמרו הסנדוויץ'ים, הנינג'ה הזה גובע. הם יגיעו בעוד רגע. לך למעדניה ותביא שניים עם פסרמה ושניים עם סלטונה. אבל אני הבמאי. ג'ורג', תזכור של מי המצלמה הזאת. עכשיו קדימה, אנחנו מבזבזים אור יום יקר. זאת הייתה השנה הכי טובה בחיים שלי. אף פעם לא היה לי חבר טוב לפני. אני מכיר את ההרגשה. גם כשהייתי חלק מעץ, כל הפרחים התעלמו ממני. אוי, לא! הוורד! קאט! זה היה נהדר. צילמת? אתה בכלל לא מפחיד. בסטר! מה? אנחנו מוכנים? רק שנייה. הסוללה נגמרה. קחי אותה חזרה. לא רוצה אותה אם לא אצלם את הסרט שאני רוצה.
טוב, בהצלחה. נראה את כמה תצליח להתקדם בלעדיי. קדימה כולם, הסרט הזה נגמר. נו? היא לא טובה כמו זו של מופי, אבל תוכל לשאול את המצלמה שלי אם תרצה. רגע, אולי אנחנו נוכל למצוא איזושהי פשרה? בסטר, בתור ראש מחלקת הציוד, אתה אחראי לאוכל. אני רוצה הרבה מיץ וחטיפים לכולם. תודה שעזרת עם המוזיקה. גילי, תוודאי שכולם במקום. למקום! וולי, אתה לא בסצנה, אז אני רוצה שתהיה בשקט. ואקשן! מעניין שמי הבית הזה יכול להיות. אתן לך כל מה שאתה רוצה, יקירי. את חלומותיך הברואים ביותר. אבל תמורת